שלום, בוקר טוב, כאן דוקטור רונן מנדי, והיום אני רוצה לדבר על שינויים ניווניים דגנרטיביים בעמוד השדרה. הרבה אנשים יודעים שזה קיים, מתייחסים לזה כחלק מההתפתחות של הגיל, ולא כל כך מבינים איך אפשר למנוע את זה, ואפשר למנוע את זה. בעצם מה שקורה, השינויים הדגנרטיביים האלה, הם גורמים או נגרמים מחוסר תנועה של החוליות. ומכיוון שאורח החיים שלנו כל כך יושבני וללא תזוזה, השינויים האלה קורים בגילאים צעירים יותר ויותר, במיוחד בתקופה שלנו. פעם, כשהיו מדברים על שינויים דגנרטיביים, דיברו על אנשים, היה ברור לכולם שזה אנשים בני 40, 50, 60, ונראה לנו ברור שבגיל 80 ל-96% מהאנשים יש שינויים דגנרטיביים בעמוד השדרה. אבל לא תמיד זה מופיע עם סימפטומים. ולכן אם אנחנו מחכים לכאב גב, הוא לא בהכרח קורה בזמן שאנחנו מצפים, הוא לא בהכרח מזהיר אותנו מהבעיה שמתפתחת. זה מזכיר לי קצת את הנושא של חורים בשיניים, שברור לכולנו שאנחנו חייבים לצחצח שיניים וללכת לרופא שיניים בלי קשר אם יש לנו כאבים או לא. כי החורים בשיניים מתפתחים לאט לאט, והם מתפתחים לפני שאנחנו מרגישים אותם. ככה גם בעמוד השדרה, השינויים המבניים הדגנרטיביים בעמוד השדרה קורים לפני שאנחנו מרגישים אותם. ואם אמרנו שבגיל 80 ל-96% מהאנשים יש שינויים דגנרטיביים בעמוד השדרה, בין אם הם סובלים ובין אם לא, אז כשאנחנו הולכים לגיל קצת יותר צעיר, בגיל 50, ל-80% מבני ה-50 יש להם שינויים מבניים דגנרטיביים בעמוד השדרה. ואם אנחנו נלך קצת קודם, אז בגיל 30 כבר ל-50% מהאנשים, בגיל 30 ל-50% מהאנשים יש שינויים מבניים דגנרטיביים בחוליות. ובגיל 20 ל-37%. ובגיל 10 ל-9%. למה המשמעות בעצם כשאני נותן לכם את כל המספרים האלה? כי היה אפשר למנוע או לפחות להאט את ההתפתחות של השינויים הדגנרטיביים בעמוד השדרה. אז קודם כל מה שאפשר לעשות זה תנועה בבית. אז יש את התנועות היחסית פשוטות שאני כבר הראיתי הרבה פעמים, במיוחד בצוואר, זה לכופף את הצוואר קדימה, לספור עד 5, עד 10, לזקוף את הצוואר אחורה ולספור עד 10, את האוזן להביא הצידה לכיוון הכתף עד 10, את האוזן אחורה הצידה עד 10, לסובב, להביא את הסנטר לכיוון הכתף ולספור עד 10, ולכיוון הכתף השנייה ולספור עד 10. זה דברים פשוטים שאפשר לעשות בבית, ואפשר לעשות את התנועות האלה גם עם הגב התחתון. אבל מה שאנחנו צריכים יותר מזה, זה להגיע לבדיקה שדרתית, בדיקת עמוד שדרה שעושה כירופרקט, והכירופרקט מוצא איפה יש לנו את השינויים המבניים האלה, ומחזיר את החוליות למקום. כי במקור אתם רואים החוליות והדיסקים היו תקינים, ואחר כך הם מתחילים להתנוון. יכול להיות לנו בלדיסק ופריצת דיסק, ובהמשך גם הנמכה של החוליות. ככל שאנחנו מתקדמים בבעיה, היא יותר גרועה, ולא מרגישים את זה. אז כדאי להגיע ולבדוק את התנועתיות של החוליות בעמוד השדרה, ולהחזיר אותן לתנועה עם טיפול כירופרקטי, ובבית אתם יכולים לעשות תרגולים
ולהזיז את עמוד השדרה ולעשות אימון גופני זה מצוין. כדאי להתחיל מהליכה, כדאי להתחיל משחייה. אני כבר אומר לכם, רוב האנשים לא עושים את זה. ומכיוון שאנחנו לא עושים את זה ואנחנו רוצים לחיות, כי למעשה בתקופה הזאת תוחלת החיים שלנו עולה. ומה שזה אומר, שאם אנחנו לא מטפלים בעמוד השדרה, יהיה לנו יותר שנים לחיות עם השינויים הדגנרטיביים האלה, עם השינויים הניווניים המבניים בחוליות. וזה חיים לא כל כך טובים, ואנחנו יכולים לעשות בהם הרבה פחות. והרבה מאוד פעמים, כשהבן אדם מגיע בגיל 50, 60, 70, הוא כבר אומר, אני לא בטוח שיש מה לעשות. אז קודם כל יש מה לעשות. יש אנשים שמגיעים אליי בפעם הראשונה רק בגיל 90 ועדיין יש מה לעשות, אבל כדאי למנוע ולטפל בזה לפני שהבעיה נוצרת, למנוע את ההתפתחות שלה או לפחות להאט אותה. דוקטור רונן מנדי, אם יש שאלות תשאלו פה למטה. אם אתם רוצים להתקשר ולשאול שאלות, 058-5363-880, שיהיה לנו נהדר ושנמנע את ההתפתחות של הבעיות מעמוד השדרה, כי אנחנו צריכים לשמור עליו. אנחנו צריכים את עמוד השדרה ב-120 שנים הראשונות, כדי שנתפקד ושנהנה מהחיים. שיהיה לכולנו יום נהדר. ביי!